קוראים לי משה ריפנר, אני בן 30, נשוי, אבא לשלוש בנות, אני גר במצפה כרמים, אני פועל בניין לפרנסתי ואני צייר. התחלתי לעשות אומנות בגיל מבוגר יחסית, גיל 24, אבל תמיד רציתי ליצור יצירה משמעותית ורוחנית. בתיכון רציתי להיות מוזיקאי ובישיבה אחרי זה רציתי להיות תלמיד חכם. רק לקראת סוף הישיבה חבר הכיר לי את עולם הרישום והציור, ולקח כמה שנים שזה הרגיש לי מדויק. כששואלים אותי מה אני מצייר, אז אני אומר שאני מצייר חסידים, אבל יש רובד מתחת לפני השטח. אני חושב שאני עושה מיתולוגיה לעצמי. אני עושה דיוקה נפשי, מופשט, לא ריאליסטי. הבנתי שאני אומן ברגע שהתחילו לי כאבי בטן, שלא הרפו עד שלא יצא ציור. לא כל כך משנה לי מה הצופה מרגיש מול העבודות שלי, כמו שמשנה לי שהוא ירגיש משהו. אני חולם שתוצג העבודה שלי במוזיאון ישראל. אני נורא חשוב לי להיות חלק ממה שקורה כאן וחלק מהקאנון.